שלום לכולם, אנחנו בפרק של איך להתחמק מפיירוול וממערכות זיהוי פולשים, מ-IDSים, מערכות שנועדו לתפוס את הסריקות של הפורטים שלנו. ואנחנו רוצים עכשיו לדבר על דיקוי, שזה מלכודת באנגלית, איך לגרום ללוגים במערכת זיהוי לחשוב שיש מלא כתובות IP שסורקות את השרת מטרה שלנו. ואז הוא לא ידע מי זה האקר האמיתי, הוא לא יעלה על ה-IP שלי כי הוא יראה בלוג מלא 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 כתובות IP והוא לא ידע מה זה ה-IP האמיתי שלי, אני רוצה לבלבל אותו תוך כדי סריקה לתת לו המון התראות שווא. בואו נראה איך עושים את זה, אנחנו דבר ראשון נפעיל ווייר שרק כדי לראות איך זה נראה על הכבל, ואני ישר אתחיל לתפוס רק פקטים עם TCP פורט 445. אני מראש תופס פקטים רק על פורט מסוים, לא מעניין אותי לתפוס פורטים אחרים, ועושה סטארט. וכותב פקודה nmap מינוס p פורט 445, אני סורק רק פורט אחד. מינוס d, וזה הקטע, דיקוי, תבלבל, תעשה מלכודת, עם כתובות IP אקראיות, תייצר שבע כתובות מזויפות, כאילו שגם הן שולחות פקטים למחשב המטרה, ל-147. כאילו אני סתם אשלח פקטים כאילו ממחשבים אחרים. בואו נראה איך זה קורה, אני עושה סודו מינוס S, כותב סיסמה קאלי, מריץ פקודה, nmap -P, p 445, DECOY, תבלבל אותו עם כתובות IP אקראיות 7 כאלו. עושה Enter, הוא אומר לי, כן, פורט פתוח, הבדיקה הצליחה, זה אומר שזה כן עובד, הוא נותן לי תשובה נכונה, כי יש שם שיתופים, אבל שימו לב כמה source IP, כמה כתובות IP שלחו, וזה לא באמת היה זה, אני זייפתי בפאקט את ה-source IP, את ה-IP המקורי, בתוך הפאקט זייפתי, לא אכפת לי שהוא שלח תשובה לכל מיני מחשבים אחרים, זה לא מעניין אותי, מה שמעניין אותי, שבלוגים רואים, המון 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 כתובות IP שפונות בפורט 445 ואי אפשר לדעת מה ה-IP האמיתי שלי. במקרה המחשב שלי הסגיר את עצמו כי הוא עשה reset, אתם רואים? ה-128 זה ה-IP שלי, שהוא שלח לו סינאג בחזרה ו אז פשוט המחשב שלי המשיך עם הבדיקה ושלח לו פאקט reset שמסגיר ש-128 זה ה IP אמיתי. אבל אם הייתי מגדיר למחשב שלי שם לו איזה firewall שלא ישחרר ריסט את החוצה, אז הוא לא היה מסגיר את עצמו